סדרה ברובלוקס פרק 1. היי. היוש. תקשיבי, ראיתי סרטונים ביוטיוב שיש משחק כזה בשם רובלוקס, רוצה שנוריד וננסה? כן. שלחתי לך קישור של המשחק, תורידי, וגם ראיתי שאפשר לעצב דמות שם, אז תורידי ותעצבי וכנסי עליי, שלחתי לך מדריך, סבבה. כעבור כמה דקות, את נכנסת? כן בדיוק סיימתי לעצב את הדמות שלי, אני נכנסת. מה זה המשחק הזה? לא יודעת, סתם נכנסתי. אני לא ממש מבינה למה יש בזה אנשים, כזה כיף בזה. בדקתי קצת על המשחק, יש פה עוד משחקים, בואי ננסה להיכנס למשחק אחר, זה לא נראה כזה נורא. כוכבית לורן ונועה נכנסו למשחק ישראלי כוכבית. בואי נחפש פה אנשים שנוכל לשחק איתם ונכיר אותם. טוב. היי, רוצות להכיר? כן. בטח. מה השם שלך? שלי רומי. שם יפה. תודה. איך קוראים לכם? חלק 2, מי שרוצה